זאת אני, נוגה. בבית קוראים לי אפרוח. בגן מוסיפים לי את השם המלא, אפרוח בר מוח. זאת אמא רוני, זה אבא עזר, והתינוק החמוד הוא אחי הקטן, אייל. אבל מה שאספר לכם היום הוא לא עליהם בכלל. היום אני רוצה לספר לכם על סמיכי, השמיכה הקטנה שלי, שגרה איתי, בביתי, במיטתי. סמיכי, שאותה אני אוהבת עד בלי די, שאיני יכולה בלעדיה והיא לא בלעדיי, עד שאמא אומרת, אולי תיפרדו קצת, נו די. סמיכי ואני גרות קצת על המיטה, קצת על הספה והרבה על הרצפה. כמעט לכל מקום בבית, סמיכי ואני תמיד הולכות יחד. אמא לא מרשה לשירותים ולמקלחת. בכל יום או יומיים, אחר הצהריים, משחקות במגלשה שבקצה החורשה, וחוזרות הביתה בערב שמחות, אבל מאוד מלוכלכות. כשסמיכי מתלכלכת ואמא אומרת לכביסה, היא אומרת לי ביי והולכת. אחרי יום היא חוזרת, מחבקת אותי ואומרת, עכשיו אני כבר נקייה ומחובסת, אבל גם קצת מבואסת. תראי אפרוח, כאן יש לי כתמים שבכביסה כבר לא נעלמים, ותראי בצד הזה את הקמטים, ומכאן התחילו לצאת לי חוטים. פעם היו לי לחיים חלקות כמו שיש, עכשיו עם החוטים צמח לי זקן של תיש. היא נכנסת בשקט למיטה, ואני עצובה יחד איתה. אמא מתלוננת, די, השמיכה מעצבנת. נוגה, היא אומרת, תראי, היא עוד מעט מתפוררת. בבית היא לא יכולה להישאר. הגיע הזמן שתלך למקום אחר. רגע, יש לי רעיון. נגזור ונעשה ממנה סמרטוטים. יישארו לנו ממנה כמה סמיכים פעוטים, ולך נקנה סמיכה חדשה, יפה, גדולה, ונתחיל מההתחלה. לא רוצה, רק אותה אני רוצה. אמא'לה, תביני, סמיכה שלי היא לא סתם סמיכה, היא חלק מהמשפחה. נכון שהיא קצת ישנה, אך לא זורקים סמיכה זקנה. לי איתה הכי נעים, יותר מכל הצעצועים. לא מוותרת, היא נשארת. לא רוצה סמיכה אחרת, ממש לא. ואפילו ירדו לי דמעות. אמא אמרה שלא צריך לבכות. מתוקה שלי, אפרוח, לא ניקח אותה בכוח, לא נזרוק אותה לרחוב, ניקח כמה ימים לחשוב. יעבור שבוע, יעברו שבועיים, ונראה מה יקרה בינתיים. סמיכי לוחשת, בואי נוגה, נלך עכשיו לחדר, יעברו כמה ימים, והכל יהיה בסדר. נשחק כל הימים, ונבלה בנעימים, ונשאר יחד, אחיות לעולמים. אחרי כמה ימים עליזים ושובבים, אמא לאולי תעשה שוב חושבים. ביום הראשון, לפני כמה ימים, ראינו הרבה אוהלים בכיכר, והתחלנו לעשות גם אצלנו בבית את אותו הדבר. אנחנו מכינות לנו דיור. סמיכי היא האוהל ואני בתוכה נכנסת לגור. אני גורת בכל הבית, אמא'לה, צדק חברתי, זה שסמיכי תמשיך לגור אצלנו יחד איתי. היה כיף גדול, וגם לא התלכלכנו בכלל, כי לאוהל בבית לא נכנס חול, ואמא לא מרשה בתוכו לאכול. אחר כך קצת השתעממנו, ובסוף נרדמנו. עבר יום, סמיכי אומרת, אפרוח, היום נתחפש. מה פתאום? אני שואלת. פורים כבר מזמן עבר, את לא מתבלבלת? אני לא, היא עונה. כשיש חשק וכוח לרקוד ולשמוח, פורים זה כל יום בשנה. אז עשינו פורים, התחפשנו לדברים משונים, כמו לזחל שנוהג על עגלה, לחתול שגר עם נמלה בתוך חבילה, ואפילו הייתי תרנגולת, וסמיכי על הראש שלי קרבולת. בערב, כשאמא לא ראתה, עלינו עם הנעליים על המיטה. סוף סוף נחנו, ורק טיפה לחנחנו. ביום השלישי נולד לי רעיון. היום אני אומרת, אהיה גברת מגונדרת. מתאים לי בשמחה, עונה לי השמיכה. את תהיי אישה גדולה, ואני אהיה לך לשמלה. התלבשנו, התאפרנו, התגנדרנו, הסתדרנו, ויצאנו לגינה, להצחיק ילדים בשכונה. הסתובבנו ועשינו לכולם פרצוף. היה יום מגניב בטירוף.
יום רביעי זה היום שבו סבא רמי בא מירושלים. הוא משחק איתנו כל אחר הצהריים. קצת זחלנו, התגלגלנו, השתוללנו. אחרי שאכלנו, סמיכי רצה לשחק בשק קמח על הגב. אני נכנסתי לתוכה ואמרתי, סבא, תסחב אותנו על הכתפיים, ויחד נעלה כולנו איתך לירושלים. סבא סחב וסחב וסחב, אבל הרבה לפני ירושלים התחיל לכאוב לו הגב. ביום החמישי, בני הדודים שלי מגיעים, יאלי ושקד מיהוד, ואביב ואור ממודיעין, ותמיד כשהם באים, משחקים במחבואים. תתחבי אפרוח, סמיכי לוחשת. הנה כאן, ליד הקיר, ואני אותך לגמרי אסתיר. אבל מצאו אותי 1 ו-2, כי סמיכי כיסתה לי את הראש, ושכחה לגמרי את הרגליים. ביום השישי, סמיכי, אמא, אני ואייל הקטן, יצאנו לטייל בשבילי הגן. שמש חזקה בשמיים, צרבה כל הזמן בעיניים. אייל התחיל לבכות, אמא כבר לא רצתה לחכות. תראי, הוא ממש סובל המסכן, וחם נורא, ומזיעים, וממש לא כיף ולא נעים. אין אחד להסתתר, אולי הפעם נוותר. לפתע, מי אם לא סמיכי קראה. לא מוכרחים לחזור, אני יכולה לעזור. אני אעשה לאייל צל, וכולנו נוכל להמשיך לטייל. טיילנו, שיחקנו, אפילו גלידה ליקקנו. חזרנו הביתה ממש מאוחר, כשכבר היה צריך את אייל להשכיב. אמרתי לסמיכי ולאמא תודה על היום המקסים, המלהיב. כשחיבקה את שתינו לפני השינה, גם אמא אמרה, סמיכי ממש חברה. היום היא מאוד מאוד עזרה. ביום השביעי, סמיכי פעקה ואמרה, יש לי כאב ראש נורא. כנראה התעייפתי אתמול, לקחתי גם 2 אקמול. היה כיף גדול השבוע אפרוח. עכשיו באמת שנגמר לי הכוח. אולי נעשה לעצמנו פינוק, נשאר ונשכב בחיבוק. בינינו קצת להתעייף, זה גם כן חלק מהכיף. אז ראיתי טלוויזיה כל אחר הצהריים, כשסמיכי מנמנמת לי על הברכיים. לפנות ערב, שהיה עוד מוקדם, אייל הקטן כבר נרדם, וגם לי נעצמו עיניים, עוד אפילו לפני שצחצחתי שיניים. עברה חצי שנה, ואצלנו הכל השתנה. אמא עשתה לסמיכי שלי מתיחת פנים, סידרנו לה גם בגוף תיקונים, אין לה כבר בכלל קמטים, ואפילו לא יוצאים לחוטים. כשאנחנו הולכות לטייל בכיכר, אנשים כל הזמן מסובבים צוואר ואומרים, תשמעי, את נראית נהדר, ממש לא היינו מאמינים. סמיכי חתיכי של אמא סמיקה, והראש שלה בעננים. גם אמא ואבא הפתיעו, כשהגיעו הביתה והביאו 2 סמיכונים, קטנים ורקים בשנים. סמיכון ושמו סמיכאל סמיכוביץ', וסמיכונת ששמה סמיכל בן סמיכון. כן, אצלנו בבית כל סמיכה מקבלת שם פרטי וגם שם משפחה. סמיכל רועשת, פלפלית, סמיכאל שקט, שלוותן. שניהם מצחיקים את כולנו כל הזמן, שחבל על הזמן. כל המשפחה צועלת ושמחה. בעצם, אצלנו בבית אומרים צועלת ושמחה.